לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. אנחנו מוצאים היום לנסיעת מבחן את כרטיס הכניסה של מרצדס לעולם היוקרה, המרצדס A-Class. זה דגם שאמור ללכוד את הלקוחות של מרצדס כשהם צעירים ולהמשיך איתם ככה לדגמים היותר יקרים של מרצדס. אם אתם אוהבים את הערוץ שלנו ובא לכם לקבל עוד סרטונים על מכוניות, תירשמו לערוץ. מרצדס הייתה מהראשונות שאמרו על דגמי יוקרה קטנים ונגישים. הפעם, בדור הרביעי של ה-A-Class, היא מעלה את רף היוקרה. זו מרצדס, אי אפשר להתבלבל, למרות, אני לא מוצא את הסמל. אתה מתכוון לצלחת הענקית הזאת במרכז הגריל. קח את זה, ואת מכסה המנוע השטוח הזה, נותן טאץ' אינטליגנטי משהו, בדיוק מה שלקוח היה רוצה ממכונית כזאת. מה, הפרונט נראה טוב, הפרופיל לעומת זאת, מעט חלבי מדי, מראה גלגל יותר, קווים שמובילים אותנו לחלק אחורי, שכבר ארוז ממש טוב, עם יחידות תאורה חדשות, ומפלטים אגרסיביים כאלה. אתה מתכוון כאילו מפלטים. נראית ממש טוב. אני מסכים איתך. אני מאוד אוהב אותה, ולכן אני נותן ל9. גיא, מדד תאי המטען, מדד סמסונייט, יש לנו פה 345 ליטרים, סף התנה מעט גבוה מדי, אין רצפה שטוחה, הפתח טוב, אבל אין הפעלה חשמלית. יש מקום למזוודה אחת גדולה ושתיים קטנות, הייתי נותן לתא הזה 7. וואו, הקפיצת מדרגה הגדולה ביותר שעשו מרצדס ב-A-Class, הסביבה הפנימית. איזו איכות חומרים, הכל רך, צג מרשים ביותר, למעשה זה כמו שני צגים אורקיים, נוח בכיסא הזה, הכל מאור משובח, פרימיום ברמה הגבוהה ביותר. מרצדס רצו לתת פה ללקוח שלהם תחושת וואו, וזה לגמרי מה שהם מצליחים לעשות. קבל מופת של הנדסת אנוש. שחק פה עם הפד הזה רגע. מדהים, כי צריך להסביר, הוא אינטואיטיבי, הוא נותן לך תחושה פידבק. לא אוהב את הפד, שחק רגע עם המסך. אז גם המסך הוא מגע בנוסף, חוץ מזה שהוא בעברית ברזולוציה מאוד מאוד גבוהה, והוא מאוד מהיר. לא אהבת את זה, לא אהבת את זה, יש לך פה את ההגה. עכשיו, לא אהבת את זה, לא אהבת את זה, לא אהבת את זה. וגם אין לי כוח להזיז את היד. ואין לך כוח להזיז את היד, קבל את זה. Hey Mercedes, can you open the sunroof? I'm opening the roller sunblind on the sliding sunroof. מדהים. Hey Mercedes, can you tell my wife I'm not going to be back early tonight? Could you repeat your input please? אתה לא שולט על הכל. שמע, בניגוד למערכות הפעלה קוליות אחרות שלא עובדות בכלל, פה זה דווקא עובד לא רע בכלל. אולי נציין שמאחור לשני מבוגרים זה בסדר, לשלושה ממש לא. קח בחשבון שחסרים פה כמה דברים. קודם כל, אין פה כניסה ללא מפתח. שמע, הרגע הזה שאתה צריך להוציא את המפתח מהכיס, ברכב שעולה כמה? 250,000 שקל. אתה מבין, והוא לידך, ברכב שעולה 100,000 שקל עושה את זה בלי לעשות את הפעולה הזאת. נכון, אין פה בקרת שיעות אדפטיבית, אין פה ניווט. אין פה פתחי מיזוג מאחור. אבל זה היה מושלם. יכול להיות מושלם. נכון. ורק בגלל זה, אני אתן לה 9. תשמע, סך הכל הוא נוח, הוא לא מרגיש רך. זה מה שנקרא קיול גרמני, הוא לא נושא מדי, אבל הוא מטפל טוב בשיבושים. טוב, זה מנוע שכבר פגשנו אותו לא מעט פעמים ואנחנו אוהבים אותו. 1.3 טורבו שקבוצת רנו ומרצדס פיתחו ביחד. מנוע עם 136 כוחות סוס, תן גז רגע. לא רע, אבל המון רעש. רעש מנוע. מה? תראה, הייתי אומר שבסעיף הנהיגה ה-A-Class מקבלת 8 קל. 8 קל. לא יוצא דופן, אבל עושה הכל טוב. תשמע, אוי ואבוי אם זה יהיה פחות ב-8 במרצדס. אתה אומר כרטיס כניסה לצעירים, אבל עם תג מחיר של מעל 250,000 שקל, זה לא כזה כרטיס כניסה. אבל כשלקוח קונה מכונית פרימיום, הוא רוצה להרגיש פרימיום, ובזה ה-A-Class מצליחה בגדול. רק חבל שאין לה בקרת שיעות אדפטיבית וכניסה ללא מפתח. בדיוק. כי אם היה לה את אלו, היא הייתה מושלמת. אם אתם אוהבים את הערוץ שלנו ובא לכם לקבל עוד סרטונים על מכוניות, תירשמו לערוץ שלנו פה בעיגול. אם בא לכם עוד מידע על ה-A-Class, עם מפרטים, מחירים, צריכות דלק וכל מה שצריך לדעת על האוטו הזה, תיכנסו לאתר אוטו לקטלוג המקיף והמלא. אם אתם רוצים לרכוש את הרכב הזה ובא לכם את המתחרה A3,